מה קורה חברים? אז ביקשתם כבר הרבה זמן. ברוכים הבאים לעוד סרטון ריאקשן. היום בסרטון חברים אנחנו נגיע לספר שאתם ביקשתם כבר מלא זמן שאני אצפה בו. היום אנחנו נצפה בספר איסוף. אז ככה מבט ראשון על הספר. אפשר לראות שהספר בחר בצבע כחול. לא כל כך מבין את הבחירה בצבע כחול, אבל לא שופטים ספר לפי הכריכה שלו, אז בואו נצלול לספר. זה ענק. וואו. אז כן חברים, זה היה הספר איסוף, ספר שבאמת מלא בחוויות טובות. תודה שהייתם מאוד ביקורת ריאקשן חברים, אל תשכחו לתת לייק, תשאירו תגובה, מה הספר הבא שהייתם רוצים שאני אגיב לו, אז עד הביקורת הבאה, יאללה פיס!